מה העיר הזאת? כפר סבא? זה בית? בית לחם? די, נו. גדול. איך ראית את הלחם? מה זה? המיצים של פרימור. בטעם מנגו. ומה העיר הזאת? זה באר. באר שבע. שיט, למה אמרתי לך? איך אתה ראית באר בכלל? לא רואה כלום. תות בננה? יאללה, מפנק. וזאת? מה זה, הרצל? הרצל אמר? הרצליה! לא! למה אני רומז לך אבל? יש! אני לא מאמין. וזאת? כפר יונה. די, נו! כפר יונה זה יישוב בכלל, לא? זה יישוב. למה שניים? כי זה נהיה יותר קשה, יאללה, נקסט. וזאת? ישראל? עם קפה. שרלה? אני לא מצליח לחשוב על כלום. נס ציונה! די, נו, זה לא פייר, אבל אני עולה על זה ואתה לא... אוי, לא, זה כבד. וזאת? בני ברק! מדהים. זה לא עושים ולא, זה נהיה כבד. אחלה שליפה. וואו. וזאת? מה זה? למה יש שם מישהו מרושע? זה מישהו זקן, כועס. זיכרון יעקב! מה זה? אתה מחזיק ננה? רעננה? לא מאמין. כי הוא רע כאילו? שימי לו, הוא נופל. אומייי. לא. יאללה, אחי! יש! למה פרימור? למה? לפחות יש לך מה לשתות.